שלום לכולם, אני אלי נחום, אבא של שירה נחום, ילדה בת 2.5 כמעט, שעד גיל 2 סבלה מבעיות נשימה קשות, חוזרות, טופלה בסדרות רבות של טיפולי אנילציה וסטרואידים. כשאני אומר סדרות רבות מדובר על למעלה מ-25 סדרות עד גיל 2, דבר שכהורים הדאיג אותנו, הטריד אותנו וחרה לנו מאוד. בשלב כלשהו החלטנו לפנות לנועה שגיא, הומאופתית, שבמהלך טיפול קצר בשירה ביתנו פתרה את בעיות הנשימה, כולל במקרים של שיעולים קשים, עמוקים, מלווים בחום לעתים. כאשר שירה סבלה לעתים מבעיות נשימה חוזרות, נועה הגבירה את הטיפול ההומאופתי, דבר שהביא להטבה מיידית, אני מדבר על טווח של שעות במצב הרפואי שלה, ללא התערבות של טיפולים רפואיים אחרים. שירה כיום נהנית מאיכות חיים הרבה יותר טובה, פחות סובלת באופן קבוע ותדיר מהבעיות שסבלה בעבר. עם כל בממוצע שבוע 10 ימים הייתה מקבלת טיפול רפואי, אז כיום היא כמעט לחלוטין לא סובלת מבעיות נשימה. אנחנו כהורים מאושרים מאוד מהתוצאה ומעצם העובדה שהבת שלנו באמצעות הטיפול של נועה קיבלה איכות חיים מצוינת, ולמרות שבתחילת הדרך היינו מאוד מאוד סקפטיים לגבי היכולת של טיפול הומאופתי, היום אנחנו מאמינים גדולים, וכשאנחנו מסתכלים על הבת שלנו, שזה הדבר הכי חשוב לנו, הבריאות שלה, אנחנו ממליצים בחום על לנסות טיפול הומאופתי אצל נועה שגיא.